אוקיי חברים, אז אני זוכרים את הסרטון הקודם, אז עכשיו אנחנו בחלק 2, כדי שהסרטון לא יהיה ארוך מדי לכם, אז עשינו חלק 2, ויאללה נמשיך. אנחנו בינתיים באמצע המשחק. כן, ורואים הפסדנו. אולי כדאי שנחליף לכדור בראולר. צודק, נוקאוט לא עובד לנו. אחי, אני עדיין 227. יואו, שים זוג במהירות. כי אחי, אנחנו עולים תמיד רק בזוג. אחרי זה אני אחליף לתעופה, אני רוצה לראות את זה. לא, תשאר תמיד אחרת. אתה אחרת. אני לא עם אחרת. לא, תשים חרב אחרי זה. למה? יש לך את כל החיים לנסות, הוא לא יוצא מהמשחק. מה? יש לך את כל החיים לעשות את הקלפיים, הוא לא יוצא מהמשחק. אוקיי. הוא לא. מה, בלוסנוטור יישאר תמיד? כן. אבל זה דמות זמנית, לא? לא. אז תמיד יהיה לי את בלוסנוטור בברולסטארס? כן. הוא לא יימחק בברולסטארס? באז הרגיל יימחק. מה? באז הרגיל. לא באמת? באז, כן. מה אכפת לך? זה או באז שנות אור. כל העולם החליט באז שנות אור. אוקיי. אף אחד לא עוזר שאתה פה. תעשה אולטי. תעשה אולטי, זה כבר יכוון לך על האיש. מה, לעשות סתם מולטי? זה יכוון לך על איש. סתם ללחוץ על זה? לא! עכשיו! פן. טוב, יאללה. ברחת? לא מתאים לך לברוח, אבל טוב שברחת. לא! טוב, האיש הזה כנראה דוב. אני לא יודע למה. הוא פשוט... אוקיי. יאללה. הרגתי אותו שהוא היה... לא, שרקן, תעשה לי טובה עד שאני חוזר. אחי, הבאסתי אותו. אוקיי, הם יודעים שאני כאן כנראה? אז... זה הזמן לברוח! יופי. נינונה, טיפה ביי, דוני. Just den stone. Indigani, נינונה, ביי, דוני. בואי. עוד שנייה חזרתי. אבל אתה... גם ככה היית מת. וואי, זה הרבה יותר טוב. כן. באמת, באז ימחק? אהבתי את הדמות. למה הוא לא יכול לראות דרך הקיר? מישהו יכול להסביר לי? הוא יכול לראות דרך הקיר. לא, זה לא פוגע דרך הקיר. זה כן. תראה. בוא לכאן. לא, הולך לקיר הזה. בוא, תישאר כאן. רגע, בוא לכאן. רואה? אני לא יריתי את זה. בוא, הנה, הוא ייתן לנו ניסיון. הנה. כשהוא יבוא, אני אראה לך. לא! מה אני רואה? מה לעזאזל? בנוהי. מה עדיין טופ 5? עם כל השנוטורים האלה, עדיין טופ 5? לא באמת? 4. 4. רק דיברת. לא באמת? חשבתי, אני... אין לי יותר מדי מה לחשוב, פשוט שחק. אחי, נשבע זה לא היה בכוונה. זה הלך לי עם הגודל כי התעסקתי במשהו אחר. נו? כשיגמר הדבר הזה של המועדונים, הזכרנו את זה. הוא יצא אוטומטי אחרי זה. כן, אבל תכנסו, כן. אני לא שומע אתכם בתגובות. נראה לי עד אז כבר זה, נו. עד אז האיש יצא על בדוק, ואז יצטרף מישהו יותר לך טוב. תביא את זה.
הנה, תראה. אחי, אבל היה רגע, חכה שנייה, תראה שזה לא פוגע דרך הקיר. מה? רגע, בוא אני אראה לך זוזו. רגע. וואטה. אחי. ראית? גם באנשים אמיתיים זה לא פוגע. יברח. יאללה! אחי! תחליף זום, תחליף. לא, שים שוב רדי. שהוא חיקוי של גריי. יש! יופי, ג'י אחי, עם ניצחון. מה, אין הרבה גריי? ניצחנו. למה? מה קשור גריי? אין הרבה שלוטו? ניצחנו. איך אתה יודע? תסתכל. ניצחנו. יואו, ג'י בצ'אט, ניצחון קליל. מחכה לך. טוב, עדיין אנחנו מנצחים. נו, תראה. לא, יש פה גריף. אפשר, תראה לי מה המכה של זה. אוי, לא. תמיד בסדר. טוב, אנחנו מנצחים גם ככה. חיכיתי לך. לפחות אנחנו מנצחים. נו, למה זה לא לקח לי? אוי, נו באמת. אחי, אני עוד שנייה בתיבה המטורפת הזאת, אחי. תראה לי עוד כמה? עוד... איך עוד שנייה? עוד 150. 160 159. וזה לא... וזה עכשיו שנייה, אחי, אבל זה לא, בגלל שזה קשה איתו. בלולו. לא יודע, סתם השתגעתי עכשיו. למה זה מראה... למה מקודם זה הראה שאתה ביהלום, ועכשיו זה מראה שאתה בכסף? זה ראה אותך שאתה ביהלום. זה ראה מונלדוס ביהלום. כן, זה הכינוי שלו. מונלדוס. נו, מי עשה? יש! מה, אני מת? חשבתי מה על הקיל. הרגת מישהו? כן. לא מתאים לברוח, זה למה אני נכנס. פו. בוא. בסוף נראה אותו. מטיילים. בשיחים עד שמוצאים מישהו. הנה. רואים מה קורה למי שמתעסק עם חבר שלי. אתה הרגת אותו. נכון. מי זה חבר? זה יש לנו חברים כאלה חפרנים. פעם. אחי, ראית מה עשיתי לו? באתי אליו קדימה ואז נתתי לו זבנג. רגע, שנייה, תן לי לעשות את האולטי עליו. שזה... אוקיי. תן לי לחזור, די, יש הייפר ואולטי, די, תשרוד. לא, למה לא? רציתי שתעשה. אני סוף על 200 גביעים איתו, 201. יש. מה, אחי? אתה גבוה ממני בדיוק ל-50 גביעים. ב-48. איך? לא הייתי ב-48. איך ב-48? אין לי כוח להסביר. לי יש... נכון. בהתחלה הייתי יותר ממך בהרבה. אוקיי, זה הולך להיגמר מהר, אבל לא בשבילנו. אני רוצה לבדוק, לא, הגאדג'ט לא עובד על המים. שיט, אתה מת? לא. אל תלך לשם. אל תחשוב. אוקיי, נראה ש... אחרי זה אני אלך להחזיר להם. אתה תלך, זה את כל הכיף. תישאר, לא, אל תלך לשם, אני הולך לשם. תישאר כאן.
כן, אני מפחד שהם יפתיעו אותי. אוקיי. אבל מישהו בא אליי. שואן. אז מה אבא להם וואן? אבל בא אליי מישהו וואן. שם אחרים. אתה מת? בא נגדי מישהו וואן HP. לא. עכשיו זה מישהו 11 HP. 11. טוב, אנחנו נעלה... טוב, אנחנו נעלה קצת גביעים, מקסימום אני אהיה איתו 350, או יהיה איתי 300, וחוזרים, ביי ביי. למה זה?